מזמור י"ז, תפילה לדוד. שמעה אדוני צדק, הקשיבה רינתי, האזינה תפילתי, בלא שפתי מרמה. מלפניך משפטי יצא, עיניך תחזנה משרים. בחנת ליבי, פקדת לילה, צרפתני בל תמצא. זמותי בל יעבור פי. לפעולות אדם בדבר שפתיך, אני שמרתי אורחות פריץ. תמוך אשורי במעגלותיך, בל נמותו פעמי. אני קראתיך, כי תענני אל, הט אוזנך לי, שמע אמרתי. הפלה חסדיך, מושיע חוסים, ממתקוממים בימיניך. שומרני כאישון בת עין, בצל כנפיך תסתירני. מפני רשעים זו שדוני, אויבי בנפש יקיפו עלי. חלבמו סגרו, פימו דיברו וגאות. אשורנו עתה סבבונו, עיניהם ישיתו לנטות בארץ. דמיונו כאריה יחשוף לטרוף, וככפיר יושב במסתרים. קומה אדוני, קדמה פניו הכריעהו. פלטה נפשי מרשע חרבך, ממתים ידך אדוני, ממתים מחלת, חלקם בחיים. וצפונך תמלא בטנם, ישבעו בנים, והניחו יתרם לעולליהם. אני בצדק אחזה פניך, אשבעה והקיץ תמונתך.